דוד? דוד? זה אני. קבעתי אצלך אודישן היום. כנראה תצטרך לבוא פעם אחרת. אבל אני מחכה פה כבר 3.5 שעות. שמע, זה ממש לא מעניין אותי כמה זמן אתה מחכה. עכשיו השעה 4 ואני הולך. דוד, תן לי 10 דקות. אני לא אטריד אותך יותר, תן לי 10 דקות ו... חבל על הזמן שלך, אתה לא מתאים. משה, אני תקוע כאן באולם, תגיע לכאן. מה עוד שעה? אני צריך לצאת מפה עוד 5 דקות, תגיע לכאן עכשיו! אני רואה שהיו פה מלא שחקנים. בטח כבר מצאת את מי שאתה מחפש. לא ממש. אז אם אנחנו תקועים פה... אולי בכל זאת תבחן אותי. לא, אמרתי לך, אני לא רוצה לבחון אותך. אבל למה? כי אתם לא מתאימים להצגה הזאת. זה למה. אתם? אתה לא מתאים להצגה הזאת, בסדר? אתם. למה התכוונת? אתם, רוסים, אוקראינים, קווקזים, צ'צ'נים, השד יודע מה, אתם לא מתאימים להצגה הזאת. אתה לא יכול לפסול אותי על סמך המוצא שלי. כאילו, זה לא מוסרי. תתבע אותי. זה מה שאני אעשה. יופי. רוסי מסריח. מה? מה ששמעת. תסתכל עליי. והם הפקות דלות באולמות דלים. הייתי עכשיו אמור להיות במאי גדול בהבימה. לביים הפקות ענק. במקום זה אני כאן. אוקיי. מה זה קשור אליי? הייתה לי הזדמנות לפני כמה זמן להוכיח את עצמי בפני במאי מאוד גדול. רק ששחקן שהיה במקרה רוסי לא הופיע להצגה. ככה הלכה לי ההזדמנות הכי גדולה. אתה לא יכול להוציא את הכעס שלך עליי. אבל אני גם לא יכול לסמוך עליך. למה? כי בשחקן שהחזב אותך היה במקרה רוסי? למה בכלל אתה חושב שאתה מתאים לתפקיד הזה? מביט סביב ואני רואה הרבה פרצופים חדשים. מה שאומר שהרבה מכם מפרים את 2 החוקים הראשונים של המועדון. אני מביט סביב, אני רואה את הגברים החזקים והחכמים אי פעם. אני רואה את כל הפוטנציאל הזה. אני רואה אותו מבוזבז. לעזאזל, דור שלם ממלצר, מתדלק מכוניות. עבדים בצווארונים לבנים. אנחנו ילדי הביניים של ההיסטוריה. אין לנו מלחמה גדולה ואין לנו שפל גדול. המלחמה הגדולה שלנו היא מלחמה רוחנית, והשפל הגדול שלנו הוא חיינו. זה שחקן, הייתי לוקח אותו. חזרות מחר ב5. תגיע.